הנה אני עולה למשה גלנט. מה אתה מצלם אותו? מה אתה מצלם אותו? זה היה חבר הכי טוב שאתה תראה את הרבה. מה? זה לא היה מה זה. מה אתה מצלם מצלמה כל הזמן? הנה. דוקטור משה גלנט. בוקר טוב. אהלן. כשמדברים על, אמרנו שהקמת המדינה עד הרגע האחרון לא היה ברור שתוקם מדינה, וחלק מהכוח הדחף זה הקבוצה הזאת שעומדת שם, אתה מבין? שהאיום שלהם, ואני, קיים כל הזמן האיום שלהם להקים ממשלה זמנית, והאיום, וזה בעצם האצל, כלומר, למרות שבגין התנגד להקים ממשלה זמנית, תהיתי, למרות שבגין התנגד לרעיון הממשלה הזמנית, זה היה כל הזמן ברקע. וזה אחד הגורמים, אחד הדברים שלוחצים על בן גוריון להכריז על מדינה. החשד שהאצל יכריז לפניו. יכריז לפניו בדיוק. ובגין בעצם בזה שהוא סירב להקים ממשלה זמנית, הפסיד בסופו של דבר, שהוא עבר לשלב הפוליטי, אתה מבין? הוא עדיין היה באשליות שהוא יקבל הרבה קולות. נכון, נכון. זאת הייתה אשליה. זאת הייתה אשליה, אבל הוא לא, מפני שהוא, זאת הנקודה, שהוא לא הצליח לצאת מהעניין הזה של המחתרת הקטנה. כן? וזה בעצם הכישלון הגדול שלו. זה היה הכישלון הגדול. אבל הם לא רצו לנשל את בן גוריון סך הכל, נכון? לא, לא, לא. לא, לא. בשלב מסוים אחרי הבחירות, זה היה בחירות ש... כן, אבל במהלך המרד, זה הדבר המפתיע בכל הסיפור הזה, במהלך המרד, קודם כל, הייתה הכרה של בגין בסופו של דבר, בסמכות של הסוכנות. שזה אותי הפתיע, אני מוכרח לומר לך, מפני שהוועד, הוועד העברי שאנחנו מדברים עליו, לא הכיר בסמכות שלו. והוא היה אצל גם כן, אני הייתי בטוח. והלל קוק, שהוא כותב מכתבים לבגין, הוא אומר לו, תשמע, מה קורה כאן? אתה מתנהג... כאילו הסוכנות היא הממשלה הזמנית, אתה, בזה שאתה מסרב, כאילו, אתה מבין? מה קורה? ברגע שאתה מסרב להקים ממשלה זמנית, העולם מתייחס ליחס בין האצל לבין הסוכנות כיחס בין זרוע פוליטית לזרוע צבאית, אתה מבין? אבל אולי הוא פחד מהתחרות מבפנים גם בגלל. כן, כן, לא, אבל תקשיב לרמה. הוא לא רוצה שהם ישתלטו בסוף יחזרו מלכת הברית. כן, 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 זה בוודאי חלק מהעניין. בוודאי חלק מהעניין. אבל תקשיב מה שהם אומרים לו. זה עוד פעם הכל אישי. הם אומרים לו, כן, אבל לא הכל. אבל הם אומרים לו, תשמע, העולם מתייחס ליחס בין האצל לבין הסוכנות, כיחס בין זרוע פוליטית לזרוע צבאית של ארגון לשחרור לאומי. אתה מבין? כלומר, מה שזה לא היה, כלומר, הסוכנות רדפה את... זה לא כמו היחס בין הזרוע הפוליטית לזרוע הצבאית של ה-IRA, למשל. אבל ברגע שאתה סירבת להכריז על צד פוליטי, שהמרד שלך אין לו פן פוליטי, ולא היה, לא היה למרד פן פוליטי, לא, זה היה מרד צבאי בלבד, אין לזה פן פוליטי. אתה לא מכריז על ממשלה זמנית, אתה לא... אז העולם מתייחס, המעשים שלך נזקפים באיזושהי צורה, לסוכנות, אתה מבין, המרד כאילו נתפס, כאילו מרד שהוא משוייך במובן מסוים לסוכנות, וככה הבריטים אגב, הבריטים אמרו לסוכנות, למה אתם לא עוצרים את הדבר הזה, מפני שהם, אתה מבין, ולכן באורך פרדוקסלי, המרד שרת את הסוכנות. בסוף. בסוף, כן, נתן הלגיטימציה מנקודת מבט עולמית כגוף אנטי-בריטי במובן מסוים, כי מי שמה, ומבחינתם זה היה סוף העולם, גם, תראה, גם נכנס לנו כל הסיפור של שחרור הארץ, הם רצו לשחרר את הארץ כולה, וזה, אתה לא יכול לעשות את זה שאתה כפוף לבריטים, אתה היית צריך לעשות משהו. בקיצור, זה אתה צריך להראות לניסקי. לא, אבל אתה מבין, יש כאן פוטנציאל, אתה מבין, האנשים האלה היו מדהימים פשוט, תשמע הראש... זה שאתה מביא את הצד האחר של הרוויזיוניסטים, זה מאוד מעניין. לא, לעשות, זה לא נכון לקרוא להם צלם, זה גם חשוב, הרוויזיוניסטים גם התנגדו. הרוויזיוניסטים התנגדו למרד, זה הדבר המדהים. המרד פרץ, האצל עשה את המרד, גם בניגוד למפלגה הרוויזיוניסטית, גם המפלגה הרוויזיוניסטית נצמדה בעיקר לתזה של ז'בוטינסקי, שגרסה על זה שהבריטים בסופו של דבר יענו
לתנאי המנדט. יקיימו, יקימו מדינה, בגדול. זאת אומרת, בזה מסכימים עם בן גוריון. נכון, לא הייתה מחלוקת. כלומר, והמרץ של האצ"ל פרץ, גם בניגוד למפלגה הרוויזיוניסטית. בעצם, במרץ, וזה עוד פעם, זה רק הלל, זה רק עבד. מן הקשרים האלה, מי שניתק, מי שהיה, עמד כל הזמן על העצמאות המוחלטת, זה היה עבד. השתנו כל הזמן שהאצ"ל הוא גוף עצמאי, שהוא לא מחובר לא למפלגה הרוויזיוניסטית ולא זה, אף הפי ש... אתה מבין, חלק ניכר מהמנהיגים, מהאנשים של האצ"ל באו מביתר, הם היו ביתרים, היו אנשי... המקור שלהם היה רוויזיוניסטי, אבל האצ"ל היה עצמאי לחלוטין, תפס את עצמו כעצמאי לחלוטין, וגם המרד התחיל בניגוד לדעת, כן, זה החלק המדהים בכל הסיפור הזה, שזה גם היה בניגוד למפלגה הרוויזיוניסטית. ואגב, ארי ז'בוטינסקי לא רצו לקבל אותו, הבן של ז'בוטינסקי, לא רצו בסוף, לקראת 48 או אחרי העצמאות, לא היו מוכנים לקבל אותו למפלגה הרוויזיוניסטית, לא חידשו לו את זה, אתה מבין? לא, הוא לא, בגלל זה שהוא היה איש עבד. אז הוועד הזה, הוא היה לגמרי עצמאי כאילו? הוא תפס את עצמו כעצמאי, הוא תפס את עצמו כממשלה גולה קודם כל, כממשלה גולה עצמאית, כן. ואגב, הוא ניהל, מי שחרר את בגין, הרי המינוי, איך נעשה המינוי של בגין? הלל קוק מינה את בגין, מפני שהם היו הבכירים, ברגע שרזיאל נהרג בעיראק, ומרידור, ואז נכנסו לשביתת נשק עם הבריטים, נכנסו לשביתת נשק עם הבריטים, בגלל המלחמה, הכריזו על שביתת נשק, אבל האצ"ל התחיל להתפורר, היה את פיקודו של מרידור, לא עבד, היה חוסר מעש, והיה תסכול אדיר, גם בגלל השואה, סגירת שערי הארץ וכל הדברים האלה. כן. ואז בא, ואז נכנס הזה הרעיון, ואז הם החליטו, הוועד, הוא גם היה מנותק, הוא היה באמריקה, הוא היה מנותק לחלוטין, ואז החליטו לשלוח את אחד מאנשי הוועד, קראו לו אריה בן אליעזר, שלחו אותו לארץ, והמטרה שלו, וזה אפילו הם כותבים, ההיסטוריונים הרשמיים של האצ"ל כותבים, המטרה של בן אליעזר זה היה להעלות את האצ"ל בארץ על דרך המלחמה. עכשיו, לא, עכשיו, בגין היה, נו, בגין, ב-43, בגין לא היה דמות, הביקורת של הלל לגבי בגין, הוא אומר, תראה, הבן אדם הזה אומר שהוא עשה את המרד בעצמו. הוא אומר, אני הכרזתי על מרד, הוא אומר, איך זה יכול, הבן אדם, הוא היה נהיה מפקד האצ"ל חודש לפני הכרזת המרד. הוא אומר, אדם ללא, אתה לא עושה מרד בבריטניה בחודש, אתה מבין? וכשאתה מסתכל על המעורבות שלו, הוא לא היה מעורב בענייני האצ"ל לפני כן. לא הייתה הכנה למרד, לא היה... כן. וגם אני מראה שמבחינת האידיאולוגית, התפיסות שלו, הוא לא מדבר על מרד כנגד הבריטים במובן הזה. אז מאיפה בא רעיון המרד? אז הוא אומר, רעיון המרד בא מאיתנו, אנחנו שאנחנו את אריה בן אליעזר. אנחנו היינו מפקדי האצ"ל, אתה צריך להבין, הקבוצה הזאת שהייתה שם, הייתה הצמרת של האצ"ל, אחרי מותו של רזיאל, הלל קוק. הלל קוק היה האדם הבכיר ביותר באצ"ל, מבחינת הזה, תהיתי? היה האדם הבכיר ביותר באצ"ל. הם שלחו את אריה בן אליעזר, בשביל להכין את המרד, הם שלחו איתו גם את הכרוז למרד, את העיקרים של הכרוז. ואני מראה, כשאני מנתח את הכרוז, אני מראה שברור שהוועד הוא זה שניסח את הכרוז, שזה לא בגין. שזה לא יכול להיות בגין, מבחינת התכנים, מבחינת התכנים של הכרוז, במיוחד מעניין הממשלה הזמנית. זה עבד, בגין לא קיבל את רעיון הממשלה הזמנית אף פעם, לרגע, ולא יוצא. עכשיו, אז הם שלחו את הרי... עכשיו, איך... עכשיו, בגין, ועוד דבר נוסף, בגין העמיד כתנאי לזה שהוא יהפוך להיות מפקד האצ"ל, זה שישחררו אותו מהצבא הפולני, הוא היה בצבא הפולני שהיה בארץ באותו זמן. של אנדרסן. כן, הוא היה בצבא הפולני, ואז... עכשיו, מי שחרר אותו? הוועד שחרר אותו. איך הוועד שחרר אותו? איך אריה בן אליעזר שחרר אותו? בגלל הקשרים הבינלאומיים שהיו להם. הם הבטיחו תמורת הוא, אגב, הוא לא ממש שוחרר, הוא קיבל כאילו חופשה או משהו כזה. הם הבטיחו לפולנים, הוועד הבטיח לפולנים, להיעזר בקשרים הבינלאומיים שלהם בארצות הברית, או בכלל, בשביל לקדם את העניינים של אתה מבין, של הממשלה הפולנית הגולה, בתמורת השחרור הזה. זאת אומרת, האנשים האלה תפקדו כממשלה.
מבחינת הקשרים שלהם עם ממשלות אחרות וכל הדברים האלה. והם נתפסו ככה גם במובן מסוים בעולם. הם הגיעו, תשמע, צריך ללכת, ההישגים מבחינת זאת הם אדירים, מבחינת הקשרים הבינלאומיים שנוצרו כאן, כן? הם תפקדו כממשלה גולה, ממש תפקדו כממשלה גולה. תשמע, הדברים האלה צריכים לדבר עליהם, אני עוד לא גמרתי לעבוד על זה, אבל צריך לדבר עליהם. עכשיו, בקשר לרעיון של המנדט, אני לא יודע באיזה מידה התזה המסורתית על המנדט היא מספיק ביקורתית בשביל להבין כיצד הבריטים בגדו בעיקרון של המנדט. הרי המנדט בסופו של דבר, כן? הרי הבריטים, כתב המנדט כותב למשל שהבריטים מתחייבים להגירה יהודית, לעודד הגירה יהודית והתיישבות צפופה, והתיישבות יהודית צפופה. הנה, הבריטים בגדו בעיקרון הזה. בתחילת המנדט, בסוף המנדט, בשנות נניח, בלקראת העצמאות, יש רק 3.5% מהאדמות בארץ ישראל, ההיסטורית, נמצאים בידיים יהודיות. אתה מבין? אני לא מדבר על המגבלות על הגירה, שהשיא שלהם הוא כמובן המגבלות בזמן השואה. אגב, גם זאת נקודה חשובה. להראות, אני חושב שכל, אני לא יודע מה הבחור שלך עומד לעשות לגבי המנדט, אבל לא להראות שסגירת שערי הארץ בזמן השואה, שהיא מנוגדת עוד פעם לכתב המנדט, אבל לא רק, היא מבחינה זאת חרצה את גורלם של מאות אלפי יהודים. ברגע שערי, זה גם כן דבר שצריך לומר אותו על המנדט. כן? שלא לדבר כמובן על האנטישמיות של הפקידים הבריטים וכל הדברים האלה. אלה דברים לדעתי אבל פחות חשובים מאשר לתאר את המשמעות של הצירה של ההגירה ומה שכתב המנדט הבטיח. כן? אתה יודע מה? שאני שמעתי את... תשדר. שאני שמעתי, אני עכשיו במצב רוח תוקפני, שאני שמעתי את הבחור שלו, איך קוראים לבחור שלו שתנו? שהוא מראיין אותו, שאתה ראיינת אותו ב... פרופסור גולני. גולני. שאני שמעתי את הרעיון שלך עם פרופסור גולני, שהבנתי שהוא האחראי על ה... על... אחראי... אני נדהמתי פשוט מהדבר הזה. מבחינתו המנדט היה משהו כמו סבבה. התיאור שם של המנדט הוא מדהים, כן? התיאור של המנדט הוא מדהים. ואין... לא הייתה לי תחושה של הבגידה האיומה של השלטון הבריטי עשה במנדט. אגב, זה נכון שחלק מהבגידה הזאת קשורה בהתנהלות של התנועה הציונית עצמה. כלומר, שהתנועה הציונית עצמה לא פעלה כנגד המנדט בקשר לכל הדברים האלה. היא קיבלה את הדבר הזה. ואולי, שזה גם על זה צריך לדבר. באיזה מידה הציונים בכלל התנגדו לה. אגב, אחת הבעיות הגדולות בסיפור הזה של המנדט, למה המנדט, למה הבריטים שינו את דעתם לגבי המנדט? הרי הם תמכו במנדט בהתחלה. ויש כמה אופציות, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת זה, מדברים על האנטישמיות של ה... האנטישמיות של הפקידים הבריטים, כן? שתרמה לדבר הזה. אבל דבר, מרכיב חשוב נוסף, זה שהתנועה הציונית, היישוב הפך להיות לנטל. כלומר, הרעיון, מה שהיה חשוב זה שההתנגדות של הערבים או המאומות שהיו כאן הפכו את הדבר לבעיה. היישוב לא יכול היה להגן על עצמו ולא רצה במובן מסוים להגן על עצמו, הוא רצה שהבריטים כאילו ישמרו, וזה הפך להיות לנטל. זה הרקע להקמה של האצ"ל. ז'בוטינסקי רצה שההגנה תהפוך להיות לפורמלית ורשמית, אבל זה לא יצא. אבל הרקע להקמה של האצ"ל היה בדיוק הפציפיזם של תנועת העבודה. תנועת העבודה הייתה, היא תמכה בהגנה, אבל קודם כל האווירה הייתה פציפיסטית. כלומר, הגישה הכללית הייתה פציפיסטית, שלוחמנות זה דבר גרוע ושזה, אבל ההגנה הייתה אזורית, היישובים הוגנו בצורה אזורית, כן? בקיצור, המאורעות הוכיחו שההגנה לא יכולה לספק הגנה. לא יכולה לספק הגנה, זה היה רקע להקמת האצ"ל. כלומר, היישוב הפך להיות לנטל.
על הבריטים. וברגע שאתה נטל, אז אתה מבין, אז למה אנחנו צריכים את כל הבעיות האלה? הרעיון של, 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 של ז'בוטינסקי, לא רק ז'בוטינסקי, גם אפילו, זה שאותה מושבה שתקום כאן, אותו יישוב שיקום כאן, יהיה חלק מהמערך האימפריאליסטי הבריטי. כלומר, שיעזרו לבריטניה להחזיק את האימפריה שלה, ולכן לבריטניה יהיה עניין בדבר הזה. תהיתי. זה לא קרה. הרוח הכללית של היישוב בארץ ישראל הייתה רוח פציפיסטית. הם לא רצו להקים מדינה במובן הזה שתהיה כוח אזורי שישתלב באימפריאליזם הבריטי. אתה מבין מה אני אומר? הם לא רצו את זה. ולכן כל העסק הזה הפך להיות בעצם למטלה על הבריטי. וזה אחת הסיבות שהם זנחו את כל הסיפור הזה. מה הם... האימפריאליזם הוא לא אלטרואיסטי, כן? אגב, אם תיקח למשל את דוד רזיאל, דוד רזיאל שהיה מפקד האצ"ל הראשון, או לא בטוח הראשון, היה מפקד האצ"ל, הוא אומר, הוא כותב מכתב למושל הבריטי, לנציב הבריטי כאן, הוא אומר לו, אנחנו לא נגדכם, הוא כותב עוד בתקופה של לפני מלחמת העולם, אנחנו לא נגדכם, אנחנו בעדכם, אנחנו רוצים להשתלב במערך האינטרסים שלכם. אתה מבין? אנחנו לא... זה מה שהוא כותב לו, אומר, אתה טועה אם אתה חושב שאנחנו לא נגד בריטניה, אנחנו בעד בריטניה. אנחנו רוצים להשתלב במערך האינטרסים שלכם, והדרך שלנו לעשות את זה, זה באמצעות יצירת צבא, מפני שאתם לא אפשרת לנו גוף פורמלי לעשות את זה. צבא מחתרתי, אבל אנחנו בעדכם, ואתם צריכים לשלב אותנו. אוקיי, אז זה מה שאתה צריך להגיד לחבר שלך.